של המשפחה שלו. לא, לפעמים ש... עכשיו הבנתי אותו. הנה, עכשיו תסתכל על השיחה. הנה, תראה. תראה מה קורה. היא העבירה לי את הפלאפון, היא הפכה אותו. ברגע שאתה הופך אותו, הוא מתנתק. אני עכשיו לא רוצה לדבר איתך, אני שומע את הצלצול, לא רוצה לענות, או שאני שם את היד ככה, והוא שוט, ו... או שאני הופכת אותו ככה. היא עכשיו העבירה לי את הפלאפון ועשתה ככה, סובבה אותו. הוא ניתק את השיחה בעצמו.